אהלן חברים, בטיפ של היום אנחנו בעצם נראה איך בקלות, באמצעות תוכנה שנקראת זאפייר, נוכל בעצם להעלות ישירות את הלידים שלנו דרך קמפיין פייסבוק אדס, ישירות לתוך גוגל קלנדר, גוגל קונטקט, אנשי הקשר של גוגל, ודרך זה אוטומטית לקבל בעצם התראה במייל שהליד מגיע, וישר לשלוח לו, לקבל ישר את האפשרות לשלוח לו וואטסאפ. ישירות שהליד מגיע, מניסיון שלי אני יכול להגיד לכם שזה מגדיל את אחוז סגירת הלידים בעשרות אחוזים, לפחות ב-50%. האפליקציה הזאת, התוכנה הזאת של זאפייר, היא תוכנה מעולה, היא מאפשרת לנו בעצם לעשות אוטומציה כמעט מלאה לכל הפעילות שלנו באינטרנט. אנחנו יכולים להעביר את הלידים לגוגל שיטס, אנחנו יכולים להעביר את זה ל-CRM, אנחנו יכולים להעביר את זה לג'ימייל, אנחנו יכולים להעביר את זה לאנשי הקשר בג'ימייל, בגוגל קונטקט. פשוט כלי מומלץ מאוד לשימוש. אם אנחנו לוקחים את הגרסת פרימיום שלו, אז היא עולה $20 בחודש. בהחלט לדעתי, מחיר לגמרי שווה את המחיר. אז בואו נתחיל, בעצם מה שאני רוצה להראות לכם זה איך אני מייצר באמצעות זאפייר, כלי שאפילו אם יש לי רשימת לידים קיימת, לצורך העניין פה הכנתי מראש, זאפייר פוטו וויס, זה לידים שנמצאים היום, לידים קיימים כבר, הם נמצאים כבר באקסל, ואני רוצה להעביר אותם לגוגל קונטקט, לתווית שאני יצרתי, שנקראת פוטו וויס, שיש פה היום 11 לידים, כמו שאתם רואים, שכבר עשיתי את זה דרך המערכת, ובעצם ישירות לשלוח להם, ברגע שהם מגיעים, אני אקבל אלרט במייל, ולשלוח להם וואטסאפ. אז בואו נתחיל. דבר שאנחנו מתחברים לזאפייר, אנחנו מתחברים לזאפייר באמצעות החשבון שלנו בגוגל, או באמצעות החשבון שלנו בפייסבוק. זה עולה $20 לחודש, כמו שאמרתי, וזה בעצם נותן לנו אפשרות להתחבר לגוגל, לפייסבוק ליד אדס, ולהעביר משם את הלידים ישירות. אנחנו יכולים להעביר אותם לגוגל שיטס, לג'ימייל, כמו שאמרתי, לגוגל קונטקט, לפייסבוק גוגל קונטקט וכדומה. אז בואו נתחיל. אנחנו בעצם מייצרים מה שנקרא זאפ. make a zap. איתן יש לי פה קצת איתי, אבל בגלל שכבר עשינו זאפ, הפעילות הזאת, אז אני אראה לכם זאפ שכבר עשיתי, זאפ שעובד, מדליק להלאה, הוא נקרא גוגל קונטקט לפוטו וויס. נראה לכם בדיוק איך זה עובד, ואיך עשיתי את זה. כמו שאמרנו קודם, אנחנו נכנסים לקיים, אם לא, אז תיכנסו לייצר זאפ חדש, ואנחנו נתחיל לעבור. דבר ראשון, טריגר. מה זה אומר טריגר? זה אומר בעצם שמה אנחנו בעצם רוצים לעשות. אוקיי? זאת אומרת, במקרה הזה עשינו טריגר שבאמצעותו אנחנו רוצים לקבל גוגל שיטס. לצורך העניין הזה אנחנו ייצרנו גוגל שיטס, כמו שנקרא פוטו וויס זאפ, ייצרנו אותו, פתחנו אותו, ואנחנו, מגדירים אותו בזאפייר. בעצם מה שאנחנו רוצים זה new או update spreadsheet row. זאת אומרת, אנחנו רוצים או שגוגל שיטס ייקחו שורה חדשה, או שהם ייקחו עדכון משורה קיימת. זאת אומרת, סתם לצורך העניין, אם פה במקום ענר וייס, בשורה הראשונה אני אחליף למשה סוכמין, אז כל 15 דקות שזאפייר יבדקו את התוכנה, אז הם יראו שיש שינוי מענר וייס למשה זוכמיר, אז הם יעבירו את הלידים לתוך גוגל קונטקט של משה זוכמיר. בסדר? ואנחנו בוחרים את זה, אנחנו לוחצים כמובן Continue,
ומפה אנחנו מגיעים לדף בעצם שבודק שהגוגל שיטס באמת מקושר לעומר גורן. אני עושה טסט, ותכף נראה אם הטסט מאושר או לא. אם הוא מאושר, נראה לנו טסט סקסס. ואז אנחנו ממשיכים בעצם לבחור את האופציות שאנחנו רוצים, וכמו שהגדרנו בעצם אנחנו בוחרים את הגיליון, בעצם את השם של גוגל ספרדשיט שאנחנו רוצים. במקרה הזה קראתי לו זאפ פוטובויס. אנחנו כמובן יכולים לקרוא לו בכל שם אחר שנמצא אצלנו בתוך הפוטובויס, בתוך הגוגל ספרדשיטס. הנה, יש לי גיליון הוצאות, אודסה, פסטיבל הצילום, וכדומה, אבל אני בחרתי זאפ פוטובויס. אני לוקח את הנתונים שיש לי מתוך גיליון אחד, בסדר? שימו לב, אני גם יכול לייצר עוד גיליונות ולקחת משם. ובעצם מה אני אומר? אני רוצה שזה יראה שינויים בכל עמודה, בסדר? ואני ממשיך ל-pull in samples, שזה לראות דוגמאות של זה, פחות רלוונטי אלינו, ואנחנו עושים continue. מה ה-continue הזה אומר בעצם? כרגע אנחנו הצענו גוגל שיטס, בעצם אקסל, שאנחנו הגדרנו בעצם מה קורה ברגע שאנחנו מעדכנים את האקסל. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם זה ברגע שהאקסל מעודכן, אנחנו צריכים בעצם לייצר איש קשר בגוגל קונטקט, אוקיי? אז בואו נראה איך עשינו את זה. אנחנו בעצם לוחצים על גוגל קונטקט, אנחנו מייצרים איש קשר, hate new איש קשר, בסדר? אנחנו בודקים שגוגל קונטקט מחובר אלינו, בואו נראה אם מחובר, נעשה טסט. טסט successful, זאת אומרת שהוא מחובר, ועכשיו אנחנו בודקים בעצם איזה קטגוריות או איזה שדות או איזה פרטים אנחנו רוצים שהליד יהיה מוגדר. זאת אומרת, אנחנו רוצים שם פרטי, מן הסתם, זה השם הפרטי שמופיע לנו בגיליון בעמודה 1. איך אנחנו מוסיפים? אנחנו לוחצים על זה, ופה הוא נותן לנו את כל האפשרויות שיש לנו מתוך הליד, מתוך מה שנמצא בגוגל, בספרדשיט. אז אנחנו לוקחים שם, אנחנו לוקחים אימייל, אנחנו לוקחים טלפון, בסדר? יכולים לקחת איזה שדות שאנחנו רוצים שאנחנו מגדירים לעצמנו, וממשיכים. עכשיו אנחנו בעצם בודקים את השדה הזה, את הפעילות הזאת, לראות אם זה באמת עובד. זה אומר שברגע שאנחנו נעדכן את זה, אז נקבל בעצם איש קשר בשם לירון שואה לצורך העניין, עם כל הפרטים שלה, ובואו נלך שנייה לגוגל קונטקט, בואו נחפש פה לירון, והנה השם שלה, נכנסנו אותו כבר כמה פעמים, אבל הנה השם שלה מופיע פה, בגוגל קונטקט, היא נכנסה באופן אוטומטי. נחזור בחזרה זאפייר, וכרגע עברנו את השלב שבו עדכנו בעצם את איש הקשר בגוגל קונטקט מתוך גוגל ספרדשיטס. עכשיו בעצם המטרה היא להכניס את איש הקשר לתוך הקבוצה שאנחנו רוצים, במקרה הזה, כמו שהגדרנו, זה קבוצה שנקראת PhotoIz Voice. אם אנחנו רוצים לייצר קבוצה אחרת, אנחנו פשוט רוצים פה ליצירת תווית, מייצרים שם של קבוצה וממשיכים. אז כמובן כרגע, כמו שאמרנו, אנחנו מכניסים את איש הקשר לתוך הקבוצה. אוקיי? ואנחנו כמובן נכנסים שוב פעם בוחרים את גוגל קונטקט. עכשיו פה אנחנו בוחרים באופציה הבאה שהיא, אם קודם ביצירת האיש קשר, בחרנו לייצר איש קשר חדש, עכשיו אנחנו בוחרים בעצם להכניס את איש הקשר לתוך קבוצה.
מה שנקרא כתביות בגוגל קונטקטס. וכרגיל במסורת של זאפייר, אנחנו צריכים לבדוק שבאמת אנחנו מקושרים, שהכל טוב, אנחנו עושים טסט, טסט יצא successful, מעולה. עכשיו אנחנו יכולים להמשיך, ובעצם להחליט שאנחנו רוצים באמת להכניס את איש הקשר לתוך התווית שקראנו לה Photo is Voice. בסדר? שימו לב, פה אנחנו תמיד משאירים את זה פתוח, בשדה של הקונטקט, כי למעשה אנחנו מכניסים פה קונטקט, איש קשר, שיצאנו מפעילות אחרת. הוא לא קיים אצלנו, אנחנו לא מכירים אותו. לכן אנחנו משאירים את זה פתוח. ואנחנו רוצים להבין את כל ה-value, את כל הערכים של הקונטקט, ולהכניס לקבוצה שנקראת Photo is Voice, כמו שאמרנו. בעיקרון, ברגע שעשינו את כל זה, הזאפ שלנו מוכן, רק אני אזיז אותו, מה שישאר לנו בעצם זה להפוך אותו מ-off ל-on, להפעיל אותו. ברגע שיגיע לנו ליד, אז תשימו לב מה קורה, ברגע שיגיע לנו ליד, לצורך העניין, הנה אנחנו רואים ליד, לצורך העניין, ליד אתיופיה, יש לנו בחורה פה בשם אפרת, היא נכנסת לנו לליד, אנחנו נחפש פה בגוגל קונטקט, תראו איך היא נמצאת. אפרת, שכחתי איך קראו לה פה. אפרת ג'מילי, בסדר? הנה אפרת ג'מילי. אתם רואים, היא נכנסה לנו פה לפוטו ישראל. זה בדיוק מה שרצינו. נכון? אז מפה בעצם מה שאנחנו עושים זה, נכנסים לטלפון הסלולרי שלנו, רושמים אפרת ג'מילי בוואטסאפ, ומתחילים להתכתב איתה. ככל שנתכתב יותר מהר, וככל שנראה יותר מהר שאנחנו נמצאים ומעניינים את הלקוח שלנו, ככה אחוזי הסגירה שלנו גדולים. אז זה היה בעצם הטיפ הראשון בעולם הזאפייר. אנחנו נספר עוד הרבה טיפים בעתיד. אני מקווה שעזרתי, תרמתי משהו, אתם יכולים לדבר איתי לעזרה וכדומה. וזהו, אז תהנו. תודה רבה. ביי.